יש לך ביד? Thank you.
אז... מה לעשות? תקשיב, כשחזרה למקום, את תשמעי. לישון ואני אצלם, לקחת אותה לישון? בואי, הולכים לישון. הולכים לישון. לא, לא הולכים לישון. לא, לא. שיקחי אותה לישון, היא צריכה לישון. או שתיים. אבל היא לא, היא לא יפה. היא מאוד יפה. אבל היא לא נראית ככה. מורחל, תרימי אותה ותקחי אותה לישון. Thank you.